הסוף. להפות אותה עוד בכל נשיפה. לאט. לעשות גף עגול כמו חתול, והבטן כמה שאפשר נגד עמוד השדרה. לשחרר את שרירי הבטן ולהרים את הראש ואת הישבן. לקער את הגב, הראש למעלה. שוב, לשרוף. נחזור. ולמתוח ימינה כמה שאפשר. אני מדברת על הנשימה כזה הכי הכי חשוב ביוגה, כי הדבר הראשון שאנחנו עושים שאנחנו נולדים לנשום, והדבר האחרון לפני שאנחנו הולכים זה גם לנשום. אנחנו מסתכנים ואנחנו יודעים שעוד מעט אנחנו הולכים והולכות, וזה לא נעים. יש אנשים שהם אומרים זה לא אכפת להם, אבל לי זה אכפת, אני אוהבת את החיים. היו לי חיים מאוד טובים, מאוד. היו דברים גם קצת עצובים, אבל מאוד מעניין. ליישר חוליה כלפי מעלה, ולבסוף את הראש ולשחרר. יש לנו חברות פה וחברים פה, ואחת אחת הולך ואנחנו בהמתנה. הלב שלי בסדר, הלב שלי פעיל, חזק. לאט לאט לבוא בחזרה ולשחרר.